עוד דבר שלא אין ממנו שערה. אין שערה מהדברים האלה, תסתכלו. השותפים שלו כל כך נלהבים לעניין הזה, מדודי אמסלם במורדי במרכאות הליכוד, ועד בצלאל סמוטריץ', ממשה גפני ועד כמובן יריב לוין. זה עם דרך חזרה? כרגע לא. לא. צריך להישפך הרבה מאוד דם מטאפורי או דם אמיתי עד שיהיה דרך בכלל להגיע למשהו פה. הבנתם? צריך להישפך הרבה מאוד דם מטאפורי או דם אמיתי עד שאפשר יהיה להגיע למשהו. אהבתי שהוא מתקן. לא, עכשיו זה לא סתירה, אתם זוכרים שאני אמרתי בסתירה, כן, ולזרוק ריבונים ותת מקלע בעיתונאים וכל זה, עשיתי בדיחה, אמרתי ישר שזה סתירה, הלכו, המשטרה אמרה שהיא בודקת עם לפתוח, בפרקליטות, עם לפתוח בחקירה, לפתוח בחקירה על בדיחה, כן, בארץ נהדרת, כן? דרוקר אומר שצריך, הוא אמר צריך, צריך להישפך הרבה דם, כן? בשביל שאפשר יהיה להגיע למשהו. אין שערה, זה לא מעניין אף אחד, זה שטויות, זה הכל סבבה, בכיף. ג'וש, מה אתה אומר, ג'וש? מעניין, דובר של רביב דרוקר, עכשיו אני אמור. אתה גם לא מכיר את רביב דרוקר. עם כל הכבוד, אני לא דובר חבר כנסת של עצמי. אבל מה אתה אומר? פתאום אין לך בא להגיד? אתה בדיוק הבנת למה הוא התכוון, ואתה יודע שאם יהיה פה ברחובות, אתה יודע שאם יהיה פה ברחובות קרבות בין אנשים, אתה יודע שהדבר הזה מסוכן, ומה שיוביל לזה זה מה שקורה עכשיו במזרונות הממשלה ומזרונות הכנסת. איך זה יוביל? ואתם יכולים לשים לזה סוף. אבל ג'וש, איך זה יוביל לזה? צריך להגיד קודם כל, רק אני אגיד מה שיפה ברביב דרוקר. איך זה יוביל לזה? רביב דרוקר הוא מתקן, כי בהתחלה הוא אומר דם מטאפורי, אבל אז הוא נלחץ, הוא אומר, לא, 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 חבר'ה, גם דם אמיתי יצטרך להישפך פה. שמע, אני אין לי ברירה אלא לחשוב שרביב דרוקר הוא סוג של הרפד, כי הדבר היחיד שמעניין אותו בחודש האחרון זה דם. פעם שנייה. זה לא דרקו, זה לא דרוקר, זה דרקולה. ובאמת, אני רק רוצה להזכיר לרביב דרוקר ולג'וש. אתם כל הזמן מאיימים שישפך פה דם. אדם יכול להישפך משני הצדדים, ג'וש, אני מזכיר לך. אתה הולך ברחוב בביטחון, הכל בסדר, אבל אם אתם לא תודיעו לנו מתי מתחילה המלחמה, אנחנו עלולים לפתוח בה, אז אני מבין שתרגיעו. בינתיים מי ששפך פה דם פוליטי, זה מהצד הימני לצערי. מה קרה באלטלמה? שנגמרים הטיעונים הולכים לרבי. אתה יודע כמה נהרגו באלטלמה? אתה יודע כמה נהרגו באלטלמה שהיו בתוך המים? מה, הוא הדובר של אלטלמה? ניצולי שואה, אתה יודע כמה? אני שואל אותך שאלה. אתה יודע כמה? למה אתם לא דיברתם כשדודי דיסל את בריאן אמר מעל דוכן הכנסת, אנחנו מילימטר מלהריד פה את האדמה. גם עשיתם פה דרמה גדולה. לא עשיתם את זה, עם כל הכבוד. אנחנו לא הדוברים של גלית דיסטל אטבריאן. למה יפה, כשחבר כנסת מש"ס אומר רבע מילה, הוא יכול לפרש את זה בלי בעיה. פתאום הוא לא הדובר, אין לו דעה, שום דבר, הוא אובייקטיבי. זה לא רבע מילה. זה חבר כנסת ממפלגה של עבריין. טוב, אם איתמר פליישמן היה יושב פה, כי איתמר פליישמן כבר אומר כמה תוכניות של לפיד, מה שהוא רוצה, ושזה מה שזה יקרה, אז יכול להיות שאם הוא היה יושב פה, הוא היה אומר שזה מתחבר בדיוק לזה. ואני חייבת להתייחס לדברים שג'וש אמר, שהוא אמר שמה שקורה במסדרונות יכול לגרום לדם להישפך ברחובות. אני לא רואה איך מה שקורה במסדרונות מגיע לדם ברחובות, אלא אם מי שמתנגד לזה, הוא זה שיגרום לזה שיהיה דם ברחובות. ויותר מזה, נווה, אני מצפה מג'וש ככתב משטרה להגיד, אם אתה אומר שמה שקורה עכשיו בפוליטיקה יכול לגרום לכם לשפוך דם. לא, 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 לא יכול לגרום לנו לשפוך דם. לא יכול לגרום לנו לשפוך דם. לא יכול לגרום, אני מבטיח לך שאני לא אעשה דבר. לא אעשה דבר לפגוע באף אחד. כי אם אתם הולכים לפתוח במלחמה, אולי השב"כ צריך לעקוב אחריך. בינתיים יש חטיבה יהודית שעוקבת אחרי פעילי ימין. זאת הבעיה. זאת הבעיה. ידידיה מאיר. רק רוצה לתקן בעניין קטן את רביב דרוקר. לא יישפך פה דם, בעזרת השם, אלא אם כן תמשיכו ותדברו ותדברו על זה עוד ועוד. אבל אחרת זה ויכוח פוליטי נוקב, יש פה עניינים עמוקים, רציניים, מערכת המשפט, לתקן אותה, ולא יישפך דם. רגע, אבל האמירה הזאת, סליחה, דם של מי יישפך ועל ידי מי? בדיוק. אדוני, אני מבטיח לך... של מי על ידי מי? תענה לי. קודם כל, אתה ראית ברחובות, אנשים יוצאים החוצה ויגנו גם בגופם. אז מי ישפוך דם? ממי להיזהר? אם אני הולך בתל אביב, ממי להיזהר? אני מבטיח לך שאם תהיה פה הפיכה, כמו שהם מתכננים פה, אנשים יגנו בגופם על בית המשפט העליון, אוקיי? אז אני מפחד... מה? מה זה יגנו בגופם? כי המשטרה כבר תהיה פוליטית. והצבא עלול להיות פוליטי. על מה אתה מדבר? השב"כ עלול להיות פוליטי. על מה אתה מדבר? ומי נמצא בסיכון? כרגע, אנשים שרואים עצמם כשומרי הדמוקרטיה, כרגע זה מחנה השמאל. יגנו בגופם על בית המשפט העליון, באיזה סצנריו? שמי יבוא לבית המשפט העליון? לא הבנתי. אם יבואו, ינסו לעשות הפיכה שיפוטית, כמו שקורה. כן, אבל אף אחד לא מגיע לבית המשפט העליון עם נשק. באיזה, לא הבנתי את הסצנריו, מה קורה? אתה מגיע לבית המשפט העליון, מה קורה?
תגיד לי, יש לי שאלה אליך. אם עכשיו יצטרכו לקבל פה החלטה, אוקיי, יתקבל החלטה... שמחסלים את הג'ינג'ים, שמחסלים את הג'ינג'ים. את הג'ינג'ים הזה. בסופו של דבר, אנשים יגנו בגופם על בית המשפט העליון.